שלום, אני שני, אני בן 30, במקור אני מעמק חפר, ממושב הדר עם. היום אני גר ברמת גן, ובשנים האחרונות חייתי ביפו. אני סטודנט שנה ג' בסמינר הקיבוצים במסלול של עיצוב רב-תחומי. במהלך התואר יצא לי להתעסק בכל מיני תחומים, מתחום עיצוב המוצר, למיתוג, לתפירה, לקריאייטיב, כל התחומים האלה. בשנה האחרונה יצא לי להתנסות יותר ויותר במיצגים ובפרפורמנס, ובמסגרת קורס שלקחתי בלימודים עם יחזקאל עזרוב. יצרתי מיצג שבסופו של דבר הוצג גם במוזיאון תל אביב לאומנות, ברחבה הראשית, במסגרת אירועי יום הזיכרון לחללי צה"ל. המיצג עסק בחוויה של המילואימניקים בבית ביחס לסבב המילואים הבא. היה קשוח, היה מעניין, למדתי המון ומאוד מאוד אהבתי את החוויה. בהמשך לזה החלטתי שהשנה אני הולך ללמוד מתוך עבודה, והקיץ אני הולך גם ללמוד פרפורמנס כחלק מפסטיבל פייר הטרגה בספרד. ואני מחפש את ההזדמנות שנה הבאה לעשות יותר ולהעמיק יותר. אני מכוון גם לפרויקט גמר שעוסק בפרפורמנס ובחיבור בין עיצוב לבין תנועה. ומאוד הייתי רוצה לקחת חלק בקבוצה כזאת שהיא קבוצה לימודית, קבוצה יוצרת, ואני רואה בעצמי יוצר פרפורמנס חדש בעיר הזאת, במדינה, ואני מחפש את ההזדמנויות לעשות את זה וליצור עוד. זהו.